מי? למה מי את בכלל? סליחה? מי אני? מי אתה? מי אמרתי? מה פתאום? נו יאללה נשארים! לא, כאילו, אתה לא שם לב שאתה צועק לי באוזן? אני שכחתי שהאוזן שלך עשויה מסוכר, סליחה פרינסס. תיכנס לפה, אני לא שומעת אותך. נראה לי שאני עדיין אוהב אותך, אמי. אוי, ג'ייסס, למה אתה מבין אותי כל הזמן? ביבי, אני אוהב אותך, למרות שאת משוגעת אובססיבית, שקרנית ורכלנית. חדשקונון, זה מה שיפריד בינינו? לא, כאילו, זה מה שאתה חושב עליי? רון, איי, רון, Here I come. ככה זה טוב? ממש טוב. זה אנחנו, כי אנחנו פשוט... רון, אתה מקשיב לי? כן, בטח. מה אמרתי? לא יודע, מה אמרת? ראית את הכדור שלי? איפה הכדור שלי? כאילו, אני לא מצליח לגלול לסל. מי זה אמור להיות בכלל? אתה, דביל? אתה דביל.